הנה, חכה כולנו. לא? בסדר. בוא נראה מה הוא עושה. נראה לי שגם אתה. בני משפחת שטייניץ כהנא מאוד עסוקים. ולבנות קשרים לרכבות ולרכבים. אוקיי, בוא נגמור לבנות. בינתיים בייבי דניאל קוראת ספרים משלה. עם עיניים פתוחות. מקרה חריג במיוחד למצוא את דניאל עם עיניים פתוחות. דניאל בת שבוע בדיוק. קוראת ספר.